אז ככה, הייתי היום קצת בסקה ועשיתי כמה קניות, אז החלטתי שאני אתחיל לפחות אני אתחיל לעשות כאלה סרטונים על איפור, קניות וכל מיני דברים אחרים, אבל בסגנון של ASMR, יותר כזה מרגיע, שקט, שיהיה יותר נעים לצפות לקראת השינה, לקראת הלילה, בשביל להירגע, להרפות. חזרתי, פשוט שכחתי לקרב את המיקרופון עליי. אז נתחיל ממברשות איפור שקניתי. האמת, המברשות של סקר, ה-Professional Line שהם עשו, היא נורא מזכירה לי את המברשות של Real Techniques. ממש דומה. אז נוצא אחד ונראה. המברשת הראשונה היא מברשת טשטוש. לא רשום שום מספר, שום דבר. שמאל, מברשת טשטוש קטנה. שמאל רשום. אוקיי. אז זאת המברשת. היא די רכה כזאת. ורואים שזה קצת כזה, יש לה את הקטע של דואה פיברה. נעימה למכה, תרגישו. נכון, ממש רכה ונעימה. להתקרב טיפה. נכון, נעים. האמת, קניתי אותה בשביל עיניים. בגלל שיש לי עיניים גדולות, אז אני צריכה מברשת לעיניים בשביל צלליות גדולה יותר. אחרת זה לוקח לי המון זמן להניח צלליות. אז סבבה. שלמתי 14.90. לא רע בכלל. יש פה כמה שערות שאני לא תראו בטח שיוצאות ככה קצת טיפה יותר ארוכות. אולי לא, גם לא רואים. אבל זה בסדר. בעיניי זה עדיין ממש בסדר. בשביל 14.90 לגמרי טוב. אז זה מברשת טשטוש. מדיום אני חושבת, משהו כזה, כי לא רואים כל כך טוב. על זאת שילמתי 17.90, יש להם קטע על 90. למה לא לרשום כבר 18? 17.90, 14.90. כן. מברשת הזאת יותר גדולה, והיא מזכירה לי קצת, קניתי אותה, האמת, בשביל אותו שימוש, את המברשת הזאת של Real Techniques Setting Brush.
אני משתמשת לחיילייטר, או אפילו לפעמים לסומק. אני רוצה להניח אותו טיפה בעדינות, ולחיילייטר בכלל זה מצוין. היא ממש מצוינת, ועוד זאת קניתי גם לאותם המטרות. להניח חיילייטר. יש לה קצת ריח סינתטי כזה, לא הכי נוראי ולא הכי חזק. התמודדנו עם דברים הרבה יותר מסריחים, כמו למשל לא עיפרון, אודם של קליניק בסטיק כזאת גדולה, שיש לה ריח של בצורה כזאת, האודם של קליניק, ויש לה ריח של חימה שכאילו רק לא יודעת, כאילו עשו פיסול והחימה כזאת לחה ומסריחה, ריח של אדמה, של אני לא יודעת למה. אם הם לא שמים ביסום, אז לפחות להשתמש בחומרים פחות מסריחים. שאני הייתי שמה את האודם הזה, הייתי פשוט מתחרפנת באותו רגע, כאילו שאכלתי אדמה. לא משנה, עברנו את התקופה הזאת, שכחנו מזה. אז זאת המבשת של סקה, לא רשום עליה כלום פה, של 1790. וזאת המבשת של ריאל טכניקס סטינג בראש. נראה עוד לא השתמשתי בה, אז נראה. זאת אגב פי 2 יותר יקרה מזאת. מה עוד קניתי? קניתי סומק כזה ממש ממש ורוד בהיר, ולצערי בתוך החנות אי אפשר לראות כלום, שום צבע. את לא יכולה לראות איך הוא במציאות הולך להיות, כי האורות שם, לא יודעת, סידור האורות בחנות זה פשוט צבע. אז שהגעתי הביתה ופתחתי, באור נורמלי ראיתי שזה ממש ממש, בשבילי זה בהיר, לא בגלל הגוון האור שלי, בשביל הטעם האישי שלי הוא קצת בהיר מדי. לא נורא. בשביל 8, כמה זה עולה? 8.90. זה בכלל לא נורא. אז זה. הגוון הוא אגב 0.06. אומרים שהטיפינג, הרעש הזה של הציפורניים, הוא מזכיר גשם. יכול להיות. נניח את זה בצד. ודבר הכי חשוב, למה בכלל הלכתי וקניתי? עשיתי קניות בסקה, כי מן הסתם את המפרשות ראיתי במקרה. הגעתי לשם לא בשביל המפרשות, כי יש לי פה. אז קונטור קיט 60 שקלים, לא, סליחה, 59, 90. אז 59, 90. סקה קונטור קיט. אני מתה על המוצרים של פיסול פנים. פיסול פנים. בעברית זה נשמע לי מוזר.
לקונטורינג, נגיד יותר פשוט ויותר בשפה של האנשים שאוהבים מפה, קונטורינג. אז נראה אותה, נשמע מה היא הולכת להגיד לנו. וכותבים לנו פה שיש לנו במתנה מברשת קונטור. נראה. בא לי להגיד עכשיו בכל רמה, באמת. מברשת קונטור. אולי לבת שלי, בת 3, זה מתאים לקונטורינג. אני מתה על מברשת קונטורינג של קרוליין מספר. את המספר תבינו בעצמכם, כי אין לי מושג, אני חושבת 0.9, ככה זה הולך, 0.9. זאת ממש מעולה. אפילו לבן אדם שהוא אין לו שום מושג בקונטורינג, עם הרגל אפשר לתפוס ולעשות קונטורינג בלי שום אף, לא כי היא גדולה מדי, אבל הבעיה היא לא באף, הבעיה היא בדרך כלל, והיא מספיק רכה ונעימה לנו. נכון. תרגישו. קצת באף. וקצת על הפסנתר. הפסנתר שלנו תמיד צריך קצת קונטורינג. גם כאן. יופי. אז נתקדם עם הפלטה הזאת. לא רע בכלל. הייתי אומרת שבגודל היא בדיוק אותו גודל כמו פלטות של ג'ייד. ממש סבבה. אהבתי כבר את הגודל. וגם אהבתי שיש לנו פה מראה, שזה כבר עושה אותה מתאימה לטיסות, לנסיעות. כי בדרך כלל אני לנסיעות שלי, ואני נוסעת הרבה, כי אני מנהלת של מועדון ג'ודו. יש לנו 3 סניפים בכל המרכז הארץ, לא משנה. אז יש לנו הרבה נסיעות, כמו מחנות אימונים, כל מיני. אז אני צריכה דברים לנסיעות. אז בדרך כלל אני לוקחת פלטה אחת שהיא עם המראה הגדולה. אז זאת בכלל יכולה להיות מתאימה. אז ככה יש לנו פה 3 הצבעים האלה. הצבע, נזכור את המראה ככה. נתחיל זה בגדול ההיילייטר שהוא לא מבריק, שהוא רק להבחרת המקומות שאנחנו רוצות את זה כזה עדין וסתם יותר בהיר. למשל מתחת לעיניים אני שמה פה טיפה, אני לפעמים שמה שמתחשק לי, לפעמים אני שמה פה את ההיילייטר המבריק, ופה זה הכל, אנחנו רואות שזה הכל מת. פה יש לנו סוג של ברונזר, הוא הרבה יותר חם, ופה צבע כזה קצת יותר אפור, הוא יותר לקונטורינג. ובטח שזה לגוון עור שלי מי שיותר טיפה אפילו, אני חושבת יותר קאה ממני, כבר לא נראה שום דבר עליה. כי ממש אני רואה לפי במיוחד נראה עכשיו בסביבות שמך זה
כן, ממש זה לא... מוזר שבסהל פעם אחת עשו משהו שמתאים גם לבנות הבריאות יותר. אתם רואים, זה ממש יפה עם הגוון הראש שלי. טוב. כן. פה אתם לא תראו את הסוואצ'ינג כמו שצריך, כי זה קצת סגנון ASMR, אז אנחנו פה קצת יותר בקטע של הרעשים. לא. מפה ניקח את זה. אז שאני קצת אשתמש בה, אז אני אספר. יכול להיות שזה יהיה באיפור השבוע או משהו כזה. נראה לאיזה כיוון זה ילך בכלל, כי ממש לא התכוונתי לעשות סרטונים כאלה.